יא גבר, יואו, איך אתה מתחתן לי, איך נפלת אחי. זהו, עוד רגע זה מגיע, שיהיה לך מלא מזל טוב. אוהב אותך אחי, שיהיה לך הרבה בהצלחה. וזהו אחי, יאללה, חוגגים לך ביום ראשון וביום שלישי. רועי ולידר, מאחל לכם המון המון מזל טוב לרגל החתונה, שתצליחו, שתראו הרבה נחת ואושר, אוהב אתכם. אח שלי! ביכולתיי להגיד לך כמה מילים, זה מצחיק זה. סגרת העניין, קראת ברך, בלעת רוק והצעת נישואים. עזוב עכשיו אם זה היה צעד חכם. או אם זה אמת, הפרצוף שהיית רוצה לראות על הכרית כל בוקר למשך שארית חייך. אנחנו כאן רק כדי לעזור לך עם הצ'ופר האמיתי בכל העסק, מסיבת רווקים שתשאיר לך טעם פרוע אחרון מהחיים המגניבים שאתה משאיר מאחור. ואוהב אותך אח שלי. לחי סוש, חבר ילדות שלי, אח שלי היקר, רציתי לאחל לך וללידר מזל טוב, שיהיה לכם רק טוב, הרבה אושר, בריאות ואושר, שתעשו כיף חיים ביחד, שילך לכם תמיד חלק ותהנו, ונתראה בחתונה. ביי. רועי אחי היקר, המכונה רועי הסטייליסט, שיהיה לך בהצלחה בדרך החדשה, בחיי הנישואין, בחיי המשפחה עם לידר. אני מאחל לך באמת את כל האושר, בקרוב תגיע גם לזה, זה באמת יגיע בקרוב, ובעזרת השם יהיו לך המון ילדים והמון שמחה. אוהב אותך אחי, לחיים. שלי, ברוך הבא לעולם הנישואין, שיהיה המון מזל טוב, אוהב אותך, נחכים ליום שלישי לשבור את דביר. אח שלי יקר, הגיע הזמן לשבור את הכוס, אז לפני וכדאי ורצוי שנהנה, אז הערב הזה כולו בשבילך. לפני שנתחיל אני רוצה לאחל לך כמה דברים. קודם כל שיהיה לך הצלחה בדרך החדשה, שיהיה לכם, לך וללידר, אושר, בריאות, פרנסה טובה, שתאהבו אחד את השני תמיד, שתדעו לכבד אחד את השני ללא תנאים. זהו אח שלי, אוהב אותך. רועי אח שלי היקר, שיהיה לכם המון מזל טוב, שיהיה לכם את כל הטוב שבעולם, שיהיה לכם בהצלחה, בעזרת השם בן זכר עוד השנה. יאללה, נהפוך לך את החיים, נהפוך לך בחתונה. אוהבים אותך והמון בהצלחה. רועי אח יקר, שיהיה לך המון מזל טוב, נחכה לחגוג לך את הלילה. יאללה רועי אח שלי, אתה מתחתן, איזה יופי, הרבה מזל טוב, כיף לנו שאתה עושה צעד כזה חשוב, שעושה לך שמח וטוב. כולנו אוהבים את לידר, ואנחנו שמחים בשבילכם. וזהו, אתה נהיה עכשיו בחור רציני, אז אנחנו נדע להתייחס בהתאם כמובן. אח שלנו היקר, הנה אותו הרגע מגיע, שיהיה לך הרבה מזל טוב, חיים מאושרים, אושר, בריאות, רק דברים טובים. אוהב אותך מאוד, ושיהיה הרבה בהצלחה.